האירועים האחרונים במערכת הכלכלית העולמית אילצו את מעצמות העולם לנסות ולהשתלט על משבר גלובלי שהולך ומדרדר לקראת קריסה מוחלטת. במציאות שבה פעולותיה של מדינה אחת יכולות לקבוע את גורל העולם כולו, חלק מהמדינות חוזרות למצב של מדיניות מגן כלכלית. מנהיגים אחרים נוקטים באמצעים לריכוז השליטה תחת ממשלה עולמית. בעוד שכולם מנסים למזער את אפקט הפרפר השלילי שנוצר על ידי הגלובליזציה, הם מפספסים גורם אחד ומכריע, אשר בלעדיו כל הפעולות אינן רק חסרות תועלת, אלא יכולות להוביל למשברים עמוקים יותר. הגורם הזה הוא כל כך פשוט, יסודי וברור, שהוא חמק מהמין האנושי במשך אלפי שנים. זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לחשוף. גלובליזציה זה גילוי הקשר בין כל חלקי האנושות למערכת אחת. בפעם הראשונה בהיסטוריה אנחנו נדחפים לתוך מערכת של תלות הדדית שאין ממנה מנוס. אנו עיוורים לתוצאות של המעשים שלנו. בצורה דומה כבר היינו בבבל העתיקה, ששם היינו כבר גם כן סגורים במקום אחד, קטן, וגם כן התגלה האגו שלנו, שלא יכולים להסתדר עם זה, זה עם זה. ואז אנחנו התפזרנו זה מזה. כן, התרחקנו. אבל היום אנחנו לא יכולים כבר להתנתק, ולכן אנחנו חייבים ללמוד מה זה להיות קשורים יחד במערכת אחת. נראה שכל צעד שאנחנו עושים במערכת הגלובלית השברירית הזאת גורם לתגובות שרשרת בלתי נשלטות. והדבר הכי גרוע הוא, אנחנו עדיין מאמינים שאנחנו יודעים איך לפתור את זה. שטבע, האדם הוא כולו אגואיסטי, וכך כל אחד מאיתנו בנוי, ובצורה טבעית אני עושה חשבונות כלפי כל אחד וכלפי כל העולם, רק כדי להרוויח, רק כדי להצליח, להיות יותר מכולם, לא להתחבר עם כולם ובזה להרגיש את עצמי כטוב, אלא להיות למעלה מכולם ובזה להרגיש את עצמי כטוב. 7 מיליארד השקפות עולם שונות, נדחסות כולן יחד לתוך מקום אחד בזמן. ואין דרך החוצה. אבל שינוי קל בנקודת המבט שלנו יגלה שיש דרך פנימה. כאן יש יותר מ7 מיליארד יחידים שמצליחים לחיות יחד. כל גוף חי, אפילו בדרגת הצומח, ומכל שכן בדרגת החי, כל המערכות הן פועלות בצורה אינטגרלית, הדדית, בהרמוניה זה עם זה. זאת אומרת, אין לנו איזה חלק שהוא משרת לעצמו, אלא הוא חי וקיים כדי לשרת לכל הגוף. כאן הם פועלים יחד מתוך מודעות פנימית לקשר ההדדי שקיים ביניהם. הם כולם עובדים לפי עיקרון מאחד ויחיד. זהו הכוח שמניע ומחיה את כל המציאות, קושר פרטים למערכות ואת כל המערכות לשלם אחד. זוהי תכונת ההשפעה המוחלטת. חוק הטבע הכללי נקרא חוק הנתינה והאהבה, שלכן הטבע מסוגל לברוא את הכל ולבנות את החלקים שלה, דומם, צומח, חי, מדבר, ולחיות אותה ולהביא אותה לתיקון, למצב המתוקן. זה מה שמניע אותם בצורה אינסטינקטיבית לעבוד למען מטרה משותפת, להכין את הקרקע לרמת קיום חדשה, גדולה יותר והרבה יותר גבוהה. אתה, לא רק הגוף הפיזי שלך שצופה במסך ברגע זה, אלא אותה נקודת מודעות שמתחברת עכשיו לרעיון של הסרט. הנקודה הזו היא 1 מ7 מיליארד תאים בגוף של כלל האנושות, שמנסים נואשות להפעיל את המערכת העצומה והמורכבת הזאת, מבלי להכיר ולהשתמש בעיקרון הבסיסי שמאחד אותה,
חוק הטבע. זהו אותו הגורם שעד כה חמק מהמין האנושי. קבלה היא מגלה לנו אותו כוח האהבה, אותו כוח ההשפעה הדדית, אותו כוח הקשר הדדי שיש בחברה המודרנית, המתוקנת, הגלובלית, האינטגרלית, ההרמונית. אבל יש הבדל אחד בינינו לבין התאים שלנו. הם נוהגים לפי חוק הטבע בצורה אינסטינקטיבית. ואנחנו, כיצורים מודעים, חייבים להסכים איתו מתוך בחירה חופשית. קבלה היא עוזרת לאדם לראות את המערכת הזאת בצורה האמיתית שלה, הנכונה, המתוקנת. וכשאדם מתחיל להימשך לאותה המערכת, לראות עד כמה שזה טוב, הוא לומד את זה, ואז הוא מתאר לעצמו עד כמה שזה באמת טוב, עד כמה שזה באמת יפה להיות בזה. אז מתוך זה מגיע לו כוח, כמו בילד שמתפתח, כמו שאנחנו נמשכים למשהו טוב. כאילו הוא מקבל כבר מהמצב העתידי שלו המתוקן למצב המקולקל שעכשיו נמצא, הוא מקבל משם כוחות להגיע לתיקון. כשנתחיל לחכות את התאים שלנו באופן מכוון, נהפוך מודעים לגוף המשותף של כולנו ונתחיל להרגיש את החוק המאחד של הטבע פועל דרכנו. על ידי שנעשה זאת, לא רק שנתעלה מעל המשברים שהולידו הפתרונות שניסינו עד כה, אלא ניצור משהו נפלא. תחשבו על זה. אם התאים שלכם יצרו אתכם, דמיינו מה אנחנו ניצור.